אהלן, קוראים לי ולד ואני עורך וידאו 15 שנה. כאן אתם יכולים לראות לקוחות מהיוטיוב שלי, שזה בדיוק מה שאני עושה, עורך וידאו ליוטיוב. ואני מזמין גם אתכם, כי ביוטיוב יש המון יתרונות שאין ברילסים. שם החשיפה שלכם כשהיא תעלה, בעזרת עוקבים, זה העוקבים הכי טובים שיש, כי הם צופים בכם בסרטון לפחות 8 דקות. אז כל סאב שאתם מקבלים, זה עוקב צמוד שרוצה לראות אתכם פעם בשבוע לפחות. אם תעלו יותר, זה כבר תלוי בכם. אני עובד עם החבר'ה הכי מוכרים ודואג להם לחשיפה מטורפת, כמו שאתם רואים פה. כל לקוח שבא מהיוטיוב זה לקוח שבא כבר חם, הוא כבר מכיר אתכם כל כך טוב, כי ביליתם איתו כל כך הרבה זמן. בשביל לבלות עם מישהו זמן, כמו שאתם מבלים בסרטון של יוטיוב, זה איזה 10 רילסים לפחות. תחשבו עכשיו על הבינה המלאכותית. כמה דברים לא רלוונטיים יש לנו בסרטונים קצרים ובתוכן קצר, בטיק טוק או באינסטגרם. ופתאום רואים דינוזאור יוצא מהמקרר, כאילו אנשים דפדפים את זה, כבר לא מעניין. אנשים באים היום לראות בני אדם, פחות AI. הכמות סרטונים שהם בבינה מלאכותית תמיד בעלייה. אז אני מזמין אתכם ליוטיוב, ליצור סרטונים שיציגו אתכם כאוטוריטה. עכשיו, אתם לא חייבים להקשיב רק לי. אני אישית עובד עם מתן ניסטור כבר מעל 2.5 ועם ניר לוי מעל 8 חודשים. אם הם הבינו שיוטיוב זה כל כך בצמיחה ובעלייה, במיוחד ב-2026, הגיע הזמן שגם אתם תבינו. עוד משהו חשוב, ב-2026 זה לא הכמות, זה האיכות. והאיכות נמצאת ביוטיוב. כשאתם מדברים תוכן 10 דקות, כמה איכותי זה? זה כמו לקרוא ספר. אתם לא תמצאו ספר של עמוד, נכון? כמו רילס. וזה בעצם היוטיוב שלכם. אתם יכולים משכרה ליצור סדרת רשת. אתם יכולים ליצור 10 פרקים, וזה יהיה כמו ספר שקוראים אותו. תחשבו שיצפו בכם כל כך הרבה, והקהל שלכם יכיר אתכם בזכות זה. אני אגלה לכם עוד סקופ, אין לכם כמעט מתחרים אם אתם ביוטיוב. תחשבו על זה כמה בעלי מקצוע יש ביוטיוב שאתם מכירים בכל נושא. קחו את זה לכסף, קחו את זה לנדל"ן, קחו את זה לזוגיות, אין המון מתחרים. אם תיכנסו עכשיו ליוטיוב, אתם האלה שתתפוצצו, אתם אלה שתהיו בטופ הרשימה. אז אם אתם כבר מתפוצצים באינסטגרם ואתם רוצים אפיק שיווקי טוב יותר, יש לכם את היוטיוב. תחשבו על שיחות מחירה שלכם עם לקוחות שחווים אתכם באינסטגרם לדקה, הם שואלים הרבה שאלות ומתעניינים במוצר שלכם. כשבן אדם מתחבר אליכם ביוטיוב, הוא כבר לא ישאל אתכם שאלות, הוא מתקשר וכבר מוכן להיות לקוח שלכם, כי הוא כל כך סומך עליכם, כי הוא מגיע מהיוטיוב, הוא חווה אתכם כל כך הרבה זמן. אתם יודעים מה זה אם מישהו ראה 10 סרטונים שלכם? הוא חווה סרט שלם שלכם, זה מטורף לגמרי מה אפשר לעשות ביוטיוב. אז אם את או אתה רוצים לקחת את התוכן שלכם לשלב הבא, תשאירו כאן פרטים למטה ונדבר.